חשאי מתחת את המשפט למשפח ואת הצדקה לצעקה. אתה קבעת כאן נורמות חדשות למורמים מעם, ואין לך סמכות לעשות את הדברים האלה. גם כתבי האישום אתה עשית להם דיאטה בחוסר סמכות. גם הפרקליט המדינה ועוד פרקליט משנה לך קבעו שבתיק 1000 ותיק 2000, וגם המשטרה קבעה שהתקיימו כל יסודות העבירה של שוחד. למרות זאת, אתה בעצמך הורדת למחוק את זה מכתב החשדות. אתה גרמת להגשת כתבי אישום לפי מבחן של ודאות קרובה להרשעה, שהפסיקה והדין באופן מפורש בפרשת קצב הדגישה וקבעה שהרף להגשת כתבי אישום נגד נבחרי ציבור הוא סיכוי סביר להרשעה ככל אדם, ככל אזרח, מכוח עיקרון השוויון בפני החוק. אתה יכול כלפי חוץ לעבור עם חיוך ארסי, עם חיוך מכוער. הכיעור הוא שלך, דוקטור מנדלבליט. הכיעור הוא שלך. הוא עשה איחוד בין תיק 1000-2000 ו-4000 במקום לפרק אותם. הכיעור הוא שלך, וכל מעשיך חקוקים כאות קין, ואתה בתקופה ששימשת כיועץ משפטי יזכרו בתולדות המדינה כתקופה אפלה, וכולם יגידו כזה ראה וחלילה מלעשות. חלילה יגידו דוקטור עורך דין מנדלבליט היה יועץ משפטי שמעל ובגד בשליחותו הציבורית ולא שמר על האינטרס הציבורי אלא על האינטרס של האיש שמינה אותו לתפקיד. ועל כמוך נאמר בפרק ל"ג ביחזקאל, אתה מונית להיות צופה על העם. אתה מונית להיות צופה, לשמור על החוק, לשמור על הסדר הציבורי, לשמור על עיקרון השוויון בפני החוק. וחובתך לתקוע בשופר כשאתה רואה
מתבצעות על ידי נבחרי ציבור וגדולים וחזקים. וקבע יחזקאל מפי בורא עולם, מי שראה נבלה ועבירה שנעשה ולא תקע בשופר ולא הזהיר, דמה בראשו ואת דמו אלוהים יבקש. אז כך או כך אתה תיענש גם מידי אדם וגם מידי שמיים. אתה הצופה שרואה את חרב השחיתות עולה ומתהפכת עלינו ולא תוקע בשופר להזהיר. אתה זה שתישא בעונש על המחדלים שלך ועל המעשים שלך שהם בניגוד לאינטרס הציבורי. ואנחנו נמשיך להיות כאן. אנחנו נמשיך להוכיח, להתרות, להזהיר ולהגיד, כולם שווים בפני החוק. עיקרון שלטון החוק הוא מהיסודות החשובים ביותר של השלטון הדמוקרטי. לא קם, לא יהיה ולא יהיה במדינה הזאת אדם שהוא מעל החוק. והתקופה האפלה בה אתה מגן על אנשים מושחתים מלעמוד לדין ולתת את הדין כאחד האדם, תזכר כאחת התקופות האפלות ביותר בתולדות המדינה. בושה, בושה, בושה.